Listen. כן. Four. And 3. אתה רוצה לקרוא לי סיפור? 2. And 1. And 1. יופי. Daddy, do you want to count with me? אוקיי. Okay. This 9. מההתחלה כאילו? 1. 1, Yes. 2, 3. Count with me, Daddy. אוקיי, מההתחלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. תראה לי. Four. דניאל, תקרא לאבא את הסיפור שהוא אולי ביקש. תקרא לי סיפור. סטורי טיים. Daddy, I don't like this book. אוקיי, אז תקרא בוק אחר. איזה בוק אתה רוצה? Is that the book? לא, זה לא בוק, זה נכון. Is that the book? זה חתול. זה חתול מהמוזיאון. דניאל, אתה רוצה לקרוא לאבא קוקופו? Cocoa. כן, What's cocoa? הנה קוקופו. Look at it, cocoa. אתה תקרא, זה סטורי טיים, אתה עכשיו קורא לנו סיפור.